מתאמנת. מי? זמרת או מתאמנת? מתאמנת. וישו לא הולך לשום מקום. לא יודע למה הוא עולה למעלה בדיוק. כנראה בלילה נכנס לפה יותר חם לו משה על האדמים. ואיך הוא נכנס עם הטריס סגור? לא היה פתוח בבוקר. הוא נכנס מכאן בלילה, לא? לא יודעת מתי. ככה שהעלית את החיפושים בפרוקי רגליים, למה לא העלית גם את ה... שצילמת את זה יותר בהגדלה? כי זה היה פחות חד. אבל רואים יותר פרטים. אבל זה פחות חד, זה לא רואים את הפרטים. מבעד הזכוכית. לא משנה, זה בסדר. אתה מפריע. במנטלית איזה עברית. אתה רוסית?